ביום שישי נולד משהו חדש. באמצע סשן צילומים הראתה לי האישה מכוך מצרפת שבעלה רכש עבורה באחד הטיולים. הוא רצה שהיא תשים אותו לצילומים. אמרתי לה, את יודעת מה? בואי ניכנס רק את ואני לתוך החדר, נסגור את הדלת ונעשה תמונות שהוא לא רואה אותן. ואחר כך, אחרי שרק את תקבלי את התמונות, תוכלי לשלוח לו מדי פעם תמונה, כל פעם תמונה אחת כזאת ותמונה ההיא אחרת. משהו כזה, להדליק לו את היום, לשגע לו את כל המערכות. וכך היה, וכך עשינו. הוא ישב וחיכה בחוץ, שתה מהיין, אכל מהתותים, ואנחנו צילמנו תמונות. הוא לא ראה והוא לא יראה, היא תקבל אותם בנפרד, ואז היא תבחר מתי לשלוח לו. וככה נולד משהו חדש, משהו עוד יותר מדליק, עוד יותר מחרפן, משהו בתוך משהו. מיני סשן נשי בתוך הסשן הזוגי.